Готовы, да, услышать, кто такие евреи? И был ли Авраам первым евреем, как рассказывают наши неграмотные, некомпетентные дилетанты в иудаизме, в религии нашей и так далее люди. Давайте послушаем, что Рав говорит. Ой, это даже лучше слышно. נמצאים בתוך ספר בראשית פרק י"א. לא נקרא פלג, מי קרא לו פלג? אביו, העבר, על שם הפלגה. כלומר, הנבואה של המשפחה של העבר היא נבואה העוסקת בשאלת ההתפלגות של בני האדם. כלומר, למה דואג העבר? לאיחוד. כלומר, זאת משפחה שלקחה על עצמה כמשימה להביא את האנושות המפולגת לאחדות. עכשיו, איך עושים את זה? יכולות להיות בזה שיטות שונות, ואנחנו נראה שיש מספר שיטות בתוך המשפחה של בני העבר שהתחרו ביניהן מהי הדרך הנכונה. על השאלה מהי הדרך הנכונה, בסדר? זה חלק גדול מפרשיות ספר בראשית עוסקות בשאלה הזאת, איך להוציא אל הפועל את מחשבתו של העבר. שנה ויולד את רעו. מאיזה מין שם זה? מה זה רעו? לשון רע. זה בדיוק מה שרוצים במשפחה. רוצים רעות. נכון? ויחי פלג אחרי הולידו את רעו 9 שנים ו200 שנה ולבנים ובנות, ויחי רעו 230 שנה ויולד את סירוג. מה זה סירוג? זה עוד יותר חיבור מהרעות. כן? מסורג, מחובר. כן? כל הבנים של סירוג היו סרוגים. Бадим сейчас ругает двоим с другим, он типа напоминает, что они все были בני-עקיבא. 200 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי סירוג 30 שנה ויולד את נוח. סליחה, נחור. כלומר, מתחילים להרגיש במשפחה שאפשר אולי לחזור למצב הקדום. נחור. ויחי סירוג אחרי הולידו את נחור 200 שנה ויולד בנים ובנות. מה? לא הבנתי. יש עוד נוח. נוח, שמעת על נוח? אבי המשפחה? מה זה ואברש? זה סיומת. כן, ויחי נחור, ויחי נחור 920 שנה ויולד את תרח. ויחי נחור אחרי הולידו את תרח 19 שנה ומעט שנה ויולד בנים ובנות. עכשיו, כל האנשים האלה, כן, אתם רואים שיש פה הרבה מאוד מבני העבר. ויולד бани ובנות, ויולד бани ובנות. Тут просят перевести, он как раз таки сейчас рассказывает о своего рода, даже не эволюции, метаморфозе, если можно так сказать, еврейского народа. Он просто идет с самого начала, тихо-тихо, и он все будет разъяснять, да, то есть он начинает там до Ноя, потом он уже Шем, Эвер, потом он доходит до Нахора, объясняет каждое имя, что значит, там до этого Реу был, да, там, потом он доходит... מדובר על 7 דורות בערך. 7 поколений. 7 דורות שבנים ובנות, זה דורות ארוכים. אם כן, יש פה אלפים. Это все семейство Эвера, он подчеркивает. האומה הזאת, איך נקרא לה? של בני העבר. כלומר, יש לנו עם עברי, קדום. Как, говорит, мы назовем это семейство? Всех. Весь этот народ. Мишпахат Эвер. Иврим, говорит, евреи. Послушайте, что говорит. Дальше. שהתורה מוסרת לנו עליו כמה שמות. מה עשה העם הזה? לא כל כך ברור. דיברנו בשיעורים הקודמים על נתונים שאנחנו יודעים דווקא מן הארכיאולוגיה עליהם. נכון? דיברנו על זה. מה דואג העבר? לאיחוד. כלומר, זאת משפחה שלקחה על עצמה כמשימה להביא את האנושות המפולגת לאחדות. עכשיו, איך עושים את זה? יכולות להיות בזה שיטות שונות, ואנחנו נראה שיש מספר שיטות בתוך המשפחה של בני העבר שהתחרו ביניהן מהי הדרך הנכונה. על השאלה מהי הדרך הנכונה, בסדר? זה חלק גדול מפרשיות ספר בראשית עוסקות בשאלה הזאת, איך להוציא אל הפועל את מחשבתו של העבר. אז אני בינתיים רק פותח את הסוגיה. ויחי פלג 30 שנה ויולד את רעו. מאיזה מין שם זה?
Пелег рождает Реу. ראשון רע. זה בדיוק מה שרוצים במשפחה. רוצים רעות. Ближний. ויחי פלג אחרי הולידו את רעו 9 שנים, 200 שנה ולבנים ובנות, ויחי רעו 230 שנה, ויולד את סירוג. איזה סירוג? Потом он порождает Реу Сируга. כן, מסורג, מחובר. Связанный. כן? כל הבנים של סירוג היו סרוגים. ויחי רעו אחרי הולידו את סירוג 7 שנים ו200 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי סירוג 30 שנה ויולד את נוח. סליחה, נחור. כלומר, מתחילים להרגיש במשפחה שאפשר לחזור למצב הקדום. נחור. Давайте, говорит, переводится как давайте вернемся назад. מה? לא הבנתי. בשביל נוח. נוח, שמעת על נוח? אבי המשפחה, כן? זה כמו קין, קינן. נוח, נחור. תוהו תהום. ויחי נחור 29 שנה ויולד את תרח. ויחי נחור порождает Терах. 19 שנה ו100 שנה ויולד בנים ובנות. Это отец Авраама. עכשיו, כל האנשים האלה, כן, אתם רואים שיש פה הרבה מאוד מבני העבר. ויולד בנים ובנות, ויולד בנים ובנות. מדובר על 7 דורות בערך. 7 דורות שבנים ובנות זה דורות ארוכים. אם כן, יש פה אלפים, רבבות של אנשים, זאת אומה. האומה הזאת, איך נקרא לה? של בני העבר? העברית. כלומר, יש לנו עם עברי, קדום, שהתורה מוסרת לנו עליו כמה שמות. מה עשה העם הזה? לא כל כך ברור. דיברנו בשיעורים הקודמים על נתונים שאנחנו יודעים דווקא מן הארכיאולוגיה עליהם. נכון? דיברנו על זה? Сейчас, секунду. Я просто тем, кто не поняли. В конечном результате, после всех этих перечислений, тысячи и сотни тысяч людей, поколений, да, 7 поколений минимум, которые, он говорит, мы видим здесь народ. Народ какой? Семейство Эвера они называются. Они так называются от слова «иври». Да? То есть это и есть все евреи. Это народ евреев в разной их форме. Вы понимаете, вот вам Рав говорит. Это еще до Авраама не дошли. Мы дошли только до его отца, Тераха. Дальше. הדברים, למשל, רואים שהם היו מפוזרים בארצות שונות. מעניין, עם מפוזר בארצות שונות. Это народ, который был разбросан по разным странам, по разным землям. וגם עמדו בעמדות מפתח במדינות השונות. דבר נוסף, הם חיו בקהילות. עכשיו, מה שמעניין, יש תלונות. מלכי כנען מתלוננים עליהם. גם מלכי מצרים, אבל גם מלכי כנען מתלוננים עליהם. אחת התלונות, מאוד מעניין, כשהעבד בורח אליהם, הם לא מסגירים אותו. זה משפט מפורט. אבל לאחרונה מצאו בחפירות ארכיאולוגיות בצפון סוריה, ליד העיר חלב, העיר קדומה בשם אבלה. בעיר הזאת. Да, и он вот говорит, в последнее время археологи нашли на севере Сирии древний город, да, то есть останки города, который назывался Эбла. מצאו כמו 30,000 כתובות בכתבי יתדות, כך שיש לנו מידע. 30, минимум 30 тысяч табличек всевозможных, да, письмена табличек нашли на древнем, как это называется, ктав етидот, как это говорят на русском, ну, клин.